הגענו לנחלה, לפחות בקצת גלים שהיה לנו בחצי שנה האחרונה. אני אומר שהגענו לנחלה כי מצאתי גלשן סופר סופר קריטי, שעובד בצורה מאוד אגרסיבית בים קטן ומציף כמו שצריך, ונותן את האחיזה ואת היכולת סיבוב הסופר קריטית בפוקט, כשאנחנו צריכים את זה וכשיש המון דחיפה ושהגלים יותר גדולים. הגלשן הזה נקרא ה-New Toy, מבית סרף פרסקריפשנס של ג'ף דוק לאוש. ולמה הגלשן הזה כל כך מיוחד בקטגוריית הגלשנים הסטאבים, רחבים, קצרים, עם רוקר? כי הוא משלב בו כמה אלמנטים ששונים מגלשנים אחרים שניסיתי. זה מתחיל ברייל מאוד מאוד דק יחסית לגלשנים הסטאבים. בדרך כלל הגלשנים מגיעים עם רייל נפוח וסופר בוקסי כדי להקל בציפה בים קטן. מה שהוא עשה פה, הוא עשה הרחבה יותר רצינית באזור החזה, באזור המרכז, באזור הטייל. שילב את הבמפים האלה, אלה לא ווינגרים עם כניסה אגרסיבית, שילב במפים כדי לייצר את אזור הטייל ולהקנות לו יכולת סיבוב מאוד מאוד אגרסיבית כשהגל חזק. יש לו רוקר של גלשן רגיל לחלוטין וקיק טייל של שורבורד. אפשר לראות גם שבאזור הזה החרטום נהיה מאוד מאוד צר. זה מקנה לגלשן אקסטרה יכולת חריפה ברגע שאנחנו רוצים לנצל אותו לביצוע מאוד מאוד חזק, בין אם זה קרבים באזור הפוקט או ביצועים ורטיקליים. זה גלשן שמאוד מאוד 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 מקל את העבודה. נורא נוח לתמרן איתו כשהגלים שטוחים, וכשרוצים להיכנס איתו הרייל נכנס בכזאת קלות לתוך המים, הוא ממש חותך כמו סכין בחמה. אז בואו נדבר על מה שקורה מתחת לגלשן וזרימת המים, התחתית של הגלשן והקונקבים. מה שקורה פה, יש פה תחתית משולבת שהיא סינגל אחד יחסית עדין עם דאבל בשני הצדדים שלו ויציאה לוי. בואו נבדוק את זה עם הפלס קליניקה שלנו. תודה רבה. אז פה אני רואה סינגל יחסית עדין ומיני פלס. אפשר לראות כאן שיש דאבל, בעצם יש קונקב בתוך הסינגל, שתי קונקבים בשתי הצדדים, וזה ממשיך מפה להוציא את בצורה של וי. אז בעצם המטרה להקנות את כל המערות האלה, את כל החפירה הזאת תחתית של הגלשן, כדי להזרים את המים פנימה יותר מהר ולהוציא אותם הכי מהר שאפשר. מה זה אומר ברמת הביצועים? זה מקנה לנו המון יכולת של ניוד קלה, רייל טו רייל, דרייב ומהירות כשאנחנו צריכים את זה. לחיצה, גולש עם טכניקה נכונה, שילחץ במקום הנכון וצריך לפתוח קצת כאן פיסוק, כי לגלשנים קצרים יותר, יכול לייצר מהירות וקריטיות בגלים בארץ ברמה אחרת לחלוטין. ומאוד חשוב להבין דבר אחד, יש לנו בארץ פוקט קטן, צריך להתאים לו גלשן קטן. גולש שגולש בגלים עד מטר בארץ, המבנה של הגל שלנו מאוד קטנצ'י כזה, וצריך להכניס גודל של גלשן שיתאים לזה. לכן כל מהפכת הגלשנים הדחוסים והקטנים יותר היא מאוד נכונה ומתאימה גם לגלישה המודרנית וגם לגלים שרוב העולם גולש בהם. אנחנו לא נמצאים כל היום בטרסלס או בגלים יותר רציניים מזה, אנחנו גולשים די בגלים קקה, לא איכותיים, וזה רוב האוכלוסייה בעולם. מה שאנחנו רואים בסרטים נמצא בסרטים. אז גלשן כזה הוא גלשן שיכול להקנות לנו זריזות ודרייב וכניסה קלה לגל, וישרת אותנו בהמון המון תנאים, גם אם הים חזק, גם אם הים חלש. הוא נותן מענה מקסימלי בניגוד לגלשנים אחרים שההתמחות שלהם יכולה להיות קצת יותר בים קטן או בינוני או חזק יותר. זה גלשן שמשלב בתוכו את היכולת הזאת לתת מענה לגולש שרוצה גלשן אחד בארץ. ניו טוי, צעצוע אמיתי.